היית אתמול במשטרה, נתת עדות. איך הגיב החוקר כשהגעת? החוקר ראה את הכתבה בערוץ אחד במוצאי שבת, והדבר הראשון שהוא רשם לעצמו זה למצוא אותנו. הוא כנראה יהיה אחד העדים הכי משמעותיים בתיק חקירת מותו של כליל קמחי, חקירה שבודקת בימים אלה עם לבני הזוג רחל ונתן מלר בעלי הבריכה. הייתה אחריות פלילית לגרימת מותו של הצעיר המחונן. כשהבנתי שזו הבריכה, אני יכול להגיד לך שהחסרתי נשימה. אמרתי, אני לא מאמין שזה הגיע למצב הזה. אני מקווה מאוד שזה לא הבריכה הזו. 35 שנה, משפחתו של אורי זוננטל בעסקי הבריכות. לפני 15 שנה המשיך את המורשת של אביו, ומאז הוא מנהל את החברה שמקימה בריכות, אבל בעיקר מאתרת תקלות. לפני שנה וחצי הוא הגיע לבדוק את הבריכה בחרמי יוסף, לאחר שאיש התחזוקה לא הצליח להתגבר על הנזילות לבדו. בשפה פשוטה מצאנו בבריכה עצמה שהבריכה נוזלת מכמה וכמה מקומות. היו מים בכמות גדולה מאוד מתחת לעיריית ה-PVC, אז כמובן שיש שקיעות כתוצאה ממים כלואים, אבל שוב פעם, אנחנו צריכים ריינג' יחסית גדול של בריכה נוזלת על מנת ליצור מצבי קיצון. אותם מים כלואים שחלחלו והם אלה שבסופו של דבר הביאו לקריסת הבריכה היו היום כבר יודעים הבעיה החמורה מכולן. החברה של אורי עוסקת באבחון ולא בתיקון עצמו, לכן בסיום הבדיקה הגיש דוח מפורט עם שלל הבעיות. עיריית ה-PVC בלויה כולל ממצאים של עודפי מים מתחת לעירייה. כן. למרות הליקויים החמורים שאותרו, לפי גורם שמעורב במקרה, בני הזוג מלר לא טרחו לתקן אותם, והמשיכו להזכיר את הווילה כרגיל באלפי שקלים לכל אירוע. וואו, יש בולען בבריכה, כפרה. הבנת ממנו כאילו למה הם לא תקנו את זה? לא, לא הבנתי ממנו למה לא תקנו. אני גם לא נכנסתי לשאלה למה לא נעשה, כיוון שזה כבר לא רלוונטי יותר. אנחנו לא יכולים לדעת מה יש. פתאום מתחת לבריכה. לא יכולים לדעת מה קורה מתחת לבריכה. אסור לי לדבר על זה. למה אסור? ככה, כי אני בחקירות. אתה יודע להגיד היום שאם הליקויים שאתם מצאתם, הליקויים הרבים שמצאתם, היו מטופלים כבר אז או בהמשך, מאוד יכול להיות שהאסון הזה לא היה קורה והמוות הזה היה נמנע? אף אחד לא יכול לדעת אם האסון הזה היה נמנע, מה שאני כן יכול לדעת שאפשר היה להמשיך לעבוד עם הבריכה הזאת שנים רבות, אם הליקויים שנמצאו היו מתוקנים בזמן. כך נראית הבריכה היום עם מעוף הציפור, מגודרת מכל כיוון אפשרי. הורי שאין לו כמובן שום אחריות והבדיקה שערך דווקא עשויה לסייע לחוקרים, לקח ללב את מותו הטרגי של כליל. אתה נחרד כשאתה שומע כזה דבר, לא נראה לי שיש אזרח במדינת ישראל ששמע את זה ולא התכווצה לו הבטן. וכמובן, תנחומה אל המשפחה. המקרה שאירע בבריכה אומנם נדיר ולא סביר שיקרה שוב בקרוב, אבל בעלי בריכות, בעיקר בעלי צימרים ולופטים להם בריכות בלי אישורים, בלחץ רב מאוד. זה לא הטלפון הראשון שאני מקבל, זה תמיד או כל קיץ אחרי אירוע כזה אנחנו מקבלים מבול של טלפונים, או אירוע מכונן כזה שקרה. שמע, זה פתחו להם פלילי, מה? אתה יודע, זה תיק פלילי. אתה אומר, אלה מהצימרים הכי חוששים עכשיו. מה קרה? כולם עושים מה שצריך כדי להרוויח כסף, וזה בסדר, אתה יודע, לגיטימי, עד שקורה משהו. יש לא מעט בריכות שהוקמו ללא היתרים, מסיבות כאלה ואחרות, או היתרים שבדיעבד, או בלי היתרים בכלל. אבל שוב פעם, יש בעיה של העסק הזה פרוץ. לא ניתן לפקח על מי שבאמת בא לבנות. בריכות שחייה הן המקום שבו אנחנו מבלים ונהנים. אחרי אין ספור תביעות ועכשיו גם המקרה הזה, נראה שצריך לשים לב גם לסכנות שבהן. באמת, כמו שאמרתי קודם, אם יש מישהו שיש לו חשש, בעל בריכה עם חשש שבריכה נוזלת או שהיא לא מתפקדת כמו שצריך, תקדימו תרופה למכה, טפלו בבעיה, תתייחסו לזה כמו שצריך. לא להקל ראש.